जिन्हें दिल्ली की सफाई व्यवस्था के नाम पर सरकार ने दर-बदर कर दिया था। रॉबिन रैना नाम के इस अप्रवासी भारतीय ने दिल्ली में अब तक 400 मकान बनाकर गरीबों के हवाले कर दिए। और ليس أمامكم هزائم ومقاومة منتصرة وأمة منتصرة منذ عام 2000 بدأ زمن الانتصارات بل من عام 1982 منذ أن حسمنا خيارنا جميعا في المقاومة في التضحية في العطاء بلا حدود وفي التوكل على الله。好，来看我们的独家追踪，难道又有飞碟出现了吗？有民众在北京景山公园游玩的时候，发现到呢，这个天空出现了不明的飞行物体，而且این رژیم منحوس پرچم شیطان است، پرچم شیطان بزرگ است و صرفاً مجری دستورات آمریکا و انگلیس جنایتکار است. Bonjour à tous. Voilà un pays qui, hélas, revient aujourd'hui à la une, c'est l'Arménie, avec une double dégradation de la situation dans ce petit pays du Caucase. Sur le plan intérieur, la tension n'a jamais été aussi vive depuis 15 ans. L'opposition conteste les élections, la police tire sur les manifestants. Il y a eu 8 morts samedi et depuis, c'est l'état d'urgence. פאפי ומאמי מזל טוב, שיהיה לכם מניים בבית ונסיכה. פאפי טוב אותך ומאמי הייתה אוהבת אותך. תעשה להם מזל טוב, אוהבים אתכם. פאפי ומאמי אוהבים מזל טוב, כיף לי שתעשה לך השם. לפאפי ומאמי אני אוהבת, פאפי ומאמי אני אוהבת אתכם מזל טוב. Cher Pierrot, cher Chaya, Mazal Tov pour vos 50 ans de vie commune, les noces d'or. פאפי ומאמי, המון המון מזל טוב על הנישואים שלכם. אתם פאפי ומאמי הכי חמודים בעולם. שתמשיכו להיות כאלה חמודים ומצחיקים ומאושרים, ושיהיה לכם עד 120 שנה. שתבואו לבקר אותנו הרבה, ושיהיה לכם כיף, ואוהבת מאוד. מזל טוב לחיה ופיירו, 50 שנה, זה שתי דורות, אז נאחל לראות עוד מעט הדור השלישי. מזל טוב. שיהיה לכם מזל טוב עד 120, שתבואו לבקר את אוחר השחר, שיהיה לכם תמיד אהבה ושמחה מהנכדים, ותגיע גם. לפאפי ומאמי מזל טוב ליום הנישואים. אני יודעת שמאמי מאוד אוהבת מוזיקה קלאסית, אז החלטתי לנגן משהו. מזל טוב שתלכו לכת עד 120, הרבה בריאות, הצלחה, שמחה, הרבה נכדים, בנים. פאפי ומאמי, מזל טוב לילדכם הנישואים, 50 שנה. אני אוהבת אתכם, תהילה. נו יופי, תדבר כבר. רמה, אני מקווה שאת מצלמת. טוב, רציתי רק להגיד מזל טוב לפאפי ומאמי על חתונת הזהב, 50 שנות נישואים.
מאחל לכם שיהיו לפחות עוד 50 שנות נישואים כאלה, ושתזכו לראות את נכדיכם, נינכם גם כן מתחתנים, ולשנה הבאה בירושלים בפנויה, וגם אני כאן נמצא בפרס, מאחל לכם מזל טוב גדול מאוד. יוסי ציזל, פרס, אוסטרליה. 1, 2, הנה נאום הכלה לכבוד חתונת הזהב של פקיד. רציתי לאחל לכם לכבוד חתונת הזהב כמובן בריאות לכם ולכל המשפחה, ושבעזרת השם היובל הבא יהיה מלא דברים חדשים, ביניהם בעזרת השם נינים כמו ש... Mazal tov pour vos 50 ans de vie commune, les noces d'or, c'est ça? Ouais, les noces d'or. Alors on vous souhaite, on vous souhaite de vous retrouver en bonne santé pour les noces de diamant. Les noces de diamant, c'est comme ça qu'on dit. Et ça ne nous rajeunit pas, hein, parce que quand je pense à tout ce qu'on a vécu ensemble, alors moi depuis si longtemps, mais oui. Moi j'ai connu Raya il y a très longtemps au Bnei Akiba, et elle organisait les danses pour la fête de fin d'année, et elle était très sévère, il fallait toujours lui obéir. Moi aussi j'ai dansé avec Raya, il n'y a pas que j'ai dit. Ouais, mais j'ai pas dansé avec Pierrot, mais on a fait plein de choses avec Pierrot, hein. On était très amis, et puis quand j'étais à Paris, célibataire, c'était ma maison, la maison de Pierrot et Raya. Et heureusement que je les avais. Et quand j'étais fiancé, n'est-ce pas, chérie? Ouais, on allait souvent chez Raya le Shabbat, Voilà, toujours bien accueillis. Alors Mazal Tov, et un grand Mazal Tov. Alors, Mazal Tov à Pierre et Raya pour les 50 ans de mariage. On aurait bien voulu être parmi vous, mais vous pensez dans cette tenue, je ne crois pas qu'à une souris, il nous aurait accepté. Donc, on est là que pour vous souhaiter un bon Shabbat Shalom et beaucoup de Mazal Tov. À Oran, hein, moi j'étais la petite et Pierre c'était le grand, alors les grands regardant pas les petites et les petits ne regardaient pas les grands, donc on a fait connaissance que plus tard à Vichy, où ils sont venus nous rendre visite et où Pierre nous a présenté son Ashkénaze, c'était le grand événement à l'époque. Alors beaucoup de bonheur, beaucoup de bonnes choses avec votre charmante famille et à bientôt à Jérusalem. Bon baiser. פייר וחיה היקרים, אם חשבתם ש50 זה המון, שהאלבומים מספיק מלאי חוויות, לדעתנו זה לא מספיק. הכיף רק מתחיל. הצאצאים גדלים, הרבה קינים נבנים, ורוצים לראות עוד לא, encore une fois, מזל טוב! תראה, עליה? כן. אוקיי, עוד פעם? לא, תתחילי. בסדר, טוב. אז רצינו לאחל מזל טוב והרבה ברכות חמות לפיירו וחיה, שעוד הרבה שנים ביחד באושר ואושר, entourés de tous leurs enfants et petits-enfants et arrière-petits-enfants, בעזרת השם. להמשיך בעברית או בצרפתית? פיירו וחיה, חברים טובים, כבר הרבה שנים. זה היה מועל שלנו, לבן הגדול, וגם שזה היה מוצלח, מאז אנחנו בקשר וחברים טובים,
זוכרת אותה מרמחתל, אנשים טובים מאוד עם לב רחב, והכל בסדר, ואוהבים אותם מאוד. מאחלים להם את כל טוב והרבה אהבה. ממריאן ומוריס. מוריס הלך להתפלל מנחה ומעריב, אבל הוא מכל הלב יחד איתי. מי השתתף מוסר לכם גם כן. כל הברכות הטובות. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח הייתי חלק מעונו, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח הייתי חלק מעונו. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עלייך, עלה עליו עכשיו, לך עלייך, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך